אתם יודעים שאנחנו חיים בזמנים של מחלוקת, של פילוג, של הערב, אבל אני רוצה להגיד לכם, לא של הערב, של פילוג, אבל הערב. מילים אחרות לגמרי. אני רוצה לומר לכם כמה דברים שכולנו מסכימים עליהם. כמה דברים על הארץ. ואני רוצה שתענו לי, כמו שלימדו אתכם, כמו שדיברו איתכם, כמו שסגרנו בחוזה, בכל רם, ובכל הלב, ובשמחה. כולנו אוהבים את ה... בחורף יורדים גשמים בכל רחבי ה... סדאם חוסיין נורא אוהב לשגר טילים אל ה... ביל קלינטון וכל מנהיגי אירופה נורא מתפעלים מראש הממשלה של ה... מה שטוב בארץ זה שאפשר לנסוע ממנה לחוץ ל... קודם ראינו שכל דקה מזדיינים בכל כדור ה... כשדוד לוי נוסע לקמפ דיוויד הוא לא נמצא ב... כל היהודים בעולם נורא רוצים לחיות ב... אנחנו נשארים ב... שרון ניצח במשפט את עיתון ה... הפסיד, הפסיד. תודה רבה לכם, זה היה יפה מאוד. אנחנו, יש לנו כאן מודעות שאספנו וששלחתם לנו, ואגב, אנחנו מאוד שמחים לקבל את המכתבים שלכם. אם אתם עושים משהו מיוחד, נתקלים במשהו מעניין, כתבו וספרו לנו. ונתחיל בסקופ צנוע, סקופ, ככה. לא פה? לא טוב? זה, נכון, צודקת. אוקיי, אני מתרגש טיפה. נתחיל בסקופ צנוע. איך אומרים, סקופ או סקופ? סקופ? זה בעברית סקופ? אתם פה? הצלחנו להשיג את החומר שאותו הזריקו בחורינו המצוינים לאוזן של משעל. הנה החומר, ביבי 5. אני אומר לכם, זה החומר האמיתי, יש כאן פירוט לגבי החומר, והוא כאילו משפר את חדירת התרסיס לחומר ההדברה. צילום ששלחו לנו, מי שחושב אגב, שאין מקומות בילוי בירושלים. שימו לב. ו? יפה. כן, זה מין אתר כזה. מה יש לנו כאן? הגיע לנו דף חשבון ששלחה ויזה לאחת מלקוחותיה. כפי שאתם רואים, מדובר בדף חשבון רגיל. יש כאן כל מיני רכישות. קואופ, מעדניה, דלק, כל מיני דברים, משביר לצרכן, וכמובן, גם החנות הזאת, בואו נתקרב אליה, בוף הבוע שד מחוע. שם מוכרים פפבש, שם מוכרים פפבש, יש כל מיני פפבשטים קטנים, גדולים. אגב, צריך להכיל את הפפבשטים בזמן, כי אם לא מאכילים אותם, הם ככה הולכים, כמו יותר מהר מתמגוצ'י. מבצע! סט פורנו מקרמיקה מיועד למיקרוגל. האמת שגם למיקרוגל יש דרכים משל, צרכים משלו, בקרוב יהיה סט סאדו למיקסר. אילנה! אילנה, לבני נשים. לכל לקוחותינו, תושבי עפולה והעמק, וחיילי צה"ל, שנה טובה. חיילי צה"ל, מאחלים גם הם לאילנה שנה טובה. אני באמת רוצה להודות לאילנה ולבני נשים. אילנה היא נשמה טובה, היא דואגת לחיילים, אפילו מי שאין לו כסף לשלם, היא נותנת לו ביריות חינם ותחתוני טנגה וחזיות משי גם. אני באמת לא יודע מה היינו עושים בלעדיה, כי צה"ל לא תמיד מספק ביריות ותחתוני משי לחייל הפשוט. דרושים בדחיפות עובדים לצהרונים בעלי ניסיון בעבודה עם ילדים מעל גיל 18. יש הרבה מאוד עבודה עם ילדים מעל גיל 18. צריך לנקות את המאפרות, לאסוף את הבדלים, להוציא את הקונדומים מארגז החול. יש עבודה. צילום ששלחו לנו, שימו לב לשלט, ארמון דוד, האולם לאירועים ברמה אחרת. ידיעה מעניינת, צילום שמצאנו בעיתון, אתם רואים את כל האברכים יושבים פה, ופה מתחת למפה מתרצץ לו איזה אברך, ואין לנו מושג מה הוא עושה שם, אבל אני חייב להגיד שכולם נראים לי די מבסוטים. אוי! מוצר ייחודי למי שזקוק מול רם, מתקני הרמה מולדת. באופן אישי אני לא יודע קודם כל מה זה מתקני הרמה מולדת. אבל מול רם נשמע לי כמו שילוב של מול, מולדת, ורם, הרמה.
אז בטח, אם לחבר'ה האלה היה מפעל, נגיד, לכוסות במגדל העמק, היו קוראים לו כוס העמק. לא, זה לא ברמה של לשפשף את האור, זה לא כזה. מיסטיקה, קטי פלד, קשר ישיר עם אלוהים מדי יום. איזה שטויות. בחייכם, קטי פלד, קשר ישיר עם אלוהים? מה, היא משוגעת? הרגע דיברתי עם אלוהים, הוא אמר לי שלא מכיר שום קטי פלד. נכון? כלב מסוג. שימו לב, זה מודעה מרתקת, ותנסו לא להקיא תוך כדי קריאה. כלומר, תתרכזו. כלב מסוג בצבע אפור מנומר, יפהפייה. בת 10 חודשים לבית רציני ואוהב חתולים בלבד. זה כלב מאוד, מאוד משונה בקיצור. כלב, פעם הוא ככה, פעם הוא ככה, אוהב חתולים, פעם הוא יפה, פעם הוא... אם תרצה, שימו לב, זו מודעה מרתקת, תראו אותה. אם תרצה, נסייד גם לאחותך. בוא הנה, אם נסייד לאחותי, אני אתייך עם אמא שלך. עסקה יוצאת מן הכלל, חד פעמי, קנה יחידת נופש לשבוע בשוויץ, קבל שבוע נופש ביוון. חבר'ה, אני לא רוצה, כאילו, אני לא יודע לך להסביר לכם את זה, אבל כל הפטנט שאני קונה יחידת נופש בשוויץ, כן, קטנה כזאת חמודה, אז אני רוצה לבוא עם המזוודות והסדינים, כאילו, לשוויץ, ליחידת נופש בשוויץ, לא ליוון, לשוויץ, אני רוצה לגור בשוויץ, כאילו קניתי בשוויץ, מה אכפת לך שבשוויץ, יבא? מודעה לניתוחים פלסטיים. כל כך מושלם שזה טבעי. מה שמו לה שמה שהיא ככה צפה? חוץ מזה, שימו לב לשורות הקטנות. האמת היא, פלסטיקה, שימו לב, פלסטיקה בשילוב... פלסטיקה בשילוב טיפולי שיניים. האמת היא, זה לא חדש, הרופא שיניים שלי עושה את זה כבר שנים. שלום גידי, שב בבקשה. תודה. נתחיל בטיפול. נתחיל. אל תפחד, זה לא כואב. תשתוב בבקשה. זהו, סיימנו את הטיפול. אוקיי. רק 1.5 שעה לא לאכול. נקת יפה מאוד. תודה רבה. תודה יופי. ביי.